על המעבר של הילדים בבית הילדים מהנצרות, מנטישת הנצרות ומהיהדות. לא רצינו שום דבר לעשות בכוח. רצינו שכל דבר ודבר שיהיה ילך שמה בצורה טבעית ביותר. ואז עשינו ככה. עשינו מזוזות קטנות בנרתיקי זהב. והילדים הלכו עם הצלב על הצוואר. ואמרנו ככה, איזה מהילדים, כמובן שבבית הילדים עצמו הייתה רוח יהודית, והיו הרבה מאוד מדברים על השואה, כן? והילדים כבר אלה, למרות שלא הכירו את האבות שלהם, כבר ידעו שהם יהודים, כן? וידעו על כל מאורעות השואה. ואז אמרנו, איזה ילדה שירגישו את עצמו בשל, כן? שיוריד את הצלב, ישים אותו במגירה ויתלה לו את המזוזה. זה היה תהליך ארוך. היה תהליך אצל ילדים שנמשך חודשים. כן? אבל בסופו של דבר, הצלבים האלה, כולם הצטברו במגירות של ארונות לילה של הילדים, כן? והמזוזות הוצאו ונתלו על הצוואר.